שלום רב, והיום בחשבון פתוח, רעיון מורחב עם שר האוצר, הדוקטור יובל שטייניץ. שלום לך. ערב טוב. אתה הורית לקצץ בתקציב המדינה, תוכנית שהורית לאגף התקציבים. מי ייפגע? בינתיים עוד לא הוריתי לקצץ, הוריתי להכין תוכנית. אם נזדקק לה, אני מניח שזה יהיה בתחילת 2012. בתקופה כזו שכל העולם קורס, שמדינות אירופה אחת אחרי השנייה מורידים להם את דירוג האשראי, שבוחנים בשבע עיניים כל מדינה, אסור לך לפרוץ את מסגרת התקציב. הערכה שלי, זה כרגע הערכה, זה עוד לא החלטה סופית, בתחילת 2012 אנחנו נצטרך לעשות קיצוץ כדי לבצע התאמות בתקציב. בכמה כסף מדובר? 1.5 מיליארד שקלים? אני לא רוצה להיכנס למספרים, אנחנו צריכים לראות איך נסיים את השנה. אני מתכונן לכל תרחיש, ולכן הוריתי להכין לי תוכניות כאלה ואחרות, כולל התוכנית הזו. חוסר היציבות במזרח התיכון משפיע על קיצוץ בתקציב הביטחון. שר הביטחון אהוד ברק ניצח, התקציב הביטחון לא יקוצץ? אני חושב שמוקדם לומר, הדברים עדיין בדיונים. הרי בסופו של דבר לא רצינו לקצץ בתקציב הביטחון. רצינו בסך הכל למנוע חריגות. יש חריגה של 13 מיליארד מעל דוח ברודט, לא רצינו לתת למצב הזה להידרדר הלאה. הדבר הכי חשוב זה לא מניעת החריגה, גם זה חשוב, אבל הדבר הכי חשוב בעיניי זה העניין של השקיפות והבקרה. פעם אחת ולתמיד, לטובת הדמוקרטיה וגם לטובת מערכת הביטחון, שתהיה שקיפות ובקרה של התקציב מול האוצר. ונראה לך שזה מה שיקרה הפעם? וזה לבדו, להערכתנו, חיסכון של 2 מיליארד שקלים בשנה. וזה יקרה? הרי שר הביטחון וצמרת משרדו מצליחים שנה אחר שנה למנוע את הגברת השקיפות על תקציב הביטחון. קודם כל חבל, הם נאבקים את המאבק הלא נכון. בסוף זה אינטרס גם שלהם, זה ייעל וישפר גם את המערכות שלהם. אבל אני מוכרח להגיד לך, 30 שנה הם מנעו, לא בחוכמה, את העלאת גיל הפרישה בצהל, ובשנה שעברה, לפני שנה, אחרי 30 שנה, הצלחתי לבצע את זה, וגיל הפרישה עולה בהדרגה מ-44 ל-56. אני מבטיח לך, אנחנו נקיים שקיפות ובקרה במערכת הביטחון במהלך שנת 2012. בטוב או לא בטוב? ואני בטוח שלא רק כלכלת ישראל, אלא גם מערכת הביטחון, עוד שנתיים, עוד 3 שנים, תודה לי על כך, כי זה גם בסופו של דבר לטובת צהל מערכת הביטחון. דרך אגב, היה צריך להכיל את הערכים של שקיפות ובקרה בצהל ומערכת הביטחון כבר לפני 40 שנה. אנחנו נעשה עכשיו מה שלא עשו לפני, ב-40 שנים. מה לגבי בקרה על תספורות הגחים? מה לגבי בקרה על תספורות הטייקונים? אנחנו רואים יותר ויותר טייקונים שמבקשים תספורת. האם משרד האוצר מתכוון להגביל טייקונים בגיוס הון? לא, אני לא חושב שאנחנו צריכים להגביל. אנחנו נקטנו מהתחלת המשבר הזה במדיניות שהממשלה מצמצמת את ההתערבות שלה לרגולציה. למה? כי אם אתה מתערב יותר, אתה גם בסוף צריך לשים כסף ממשלתי, בעצם כסף של הציבור. אני לא רוצה שהציבור ישלם, הציבור הרחב. לכן כשהיו לחצים שנכנסתי לתפקידי כשר אוצר לתת 100 מיליארד שקל, 50 מיליארד שקל לטובת האגח של החברות הגדולות והטייקונים, אמרתי אפילו לא שקל אחד. תסתדרו, תעשו הסדרי חוב, יש בתי משפט בישראל, מצאנו את ההסדרים. אבל בהסדרי החוב הם מבקשים הציבור למחוק. אז אני רוצה לומר לך, בשביל זה הקמנו את ועדת חודק, כדי לשפר את ההתנהלות של כספי הציבור. אין ביטחון מוחלט. בסופו של דבר שמשקיעים, אז יש גם רווחים בשנים מסוימות או בתקופות מסוימות, וגם הפסדים לעתים. אין ביטחון מוחלט. אבל אני אתן לך רמז. הייתה פה משלחת של קרן המטבע הבינלאומית, ה-IMF. היא באה לבדוק את הפיקוח והרגולציה על חסכונות הציבור, על הכספים המוסדיים, גם על הבנקים במדינת ישראל. עושים בקרה כזאת עכשיו ברוב מדינות העולם מפותח. הדוח יצא עוד חודש, אבל אני יכול לתת לך רמז, קיבלנו ציון גבוה, כלומר יחסית למדינות אירופה והמערב, הקביעה הולכת להיות שהפיקוח והבקרה במדינת ישראל על כספי הציבור הם יחסית טובים ביחס למה שמקובל בשאר השאלה המדינות. השאלה אם תגביל טייקון לגייס כסף בשוק ההון, אם הוא לא עמד בהסדרי החוב שלו? זה בעייתי מאוד. הרי אם יש אדם אחד שמחזיק שליטה נניח ב-4-5 חברות, וחברה אחת נקלעה לקשיים, נורא מצער, חבל לכולם, לחוסכים, לבעל השליטה, גם לאוצר ולציבור כולו, לכלכלת ישראל. אבל יש 4 חברות אחרות שהן טובות ומצליחות.
ומרחיבות את פעילותם ומגייסות עובדים ומגייסות כסף, אז לבוא ולומר אנחנו נמנע מחברות שאותו אדם קשור בהם להתפתח, לגייס כספים, בתקופה כזו אנחנו רוצים כל השקעה וכל התרחבות, כי אנחנו נאבקים מול קריסה בכלכלה העולמית, נאבקים בשיניים להגן על כלכלת ישראל, לשמור על ההישג הזה של צמיחה גבוהה ואבטלה נמוכה. ולכן אסור לדכא עד אפר את אנשי העסקים ואת ההשקעות בישראל. צריך לעשות רגולציה, צריך לשמור עד כמה שאפשר על כללים שיבטיחו את כספי הציבור עד כמה שאפשר, אין ביטחון מלא. אבל אסור בשום אופן להגיע לאווירה של אנטי עסקים, שלא ניתן כאן לעסקים להשקיע, שלא ניתן להרוויח, שלא ניתן לגייס כספים. אם יש חברות טובות, אפילו זה של אותו בעל שליטה ורוצים להרחיב מפעלים בארץ, להעסיק עובדים, לסייע לנו, להצמיח את הכלכלה ולהיאבק להוריד את האבטלה, לא הייתי מונע את זה.